אחרי שנים של ציפייה והמתנה, המשחק האגדי The Last of Us 2 הגיע! ואם צריך לסכם אותו במילה אחת, היא תהיה וואו. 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 וואו, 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 וואו. יש לו בעיות, אולי אפילו יותר בעיה אחת, וגם היא לא בעיה לכל מי שמשחק במשחק. מה שאני מנסה להגיד זה שכמה ימים אחרי שהמשחק יצא, הרשת הולכת להיות עמוסה בוויכוחים, בעיקר על טיב העלילה, מה שמתרחש בה, ואיך שהמשחק נגמר, מה שכנראה הולך לעצבן הרבה אנשים. כמובן שלא אגיד לכם אף אחד מהם מחשש ספוילר, כי באמת אי אפשר לדבר על העלילה מבלי להרוס את כל הסיפור. אבל תכלס גם בגלל שאסור לי בשלב הזה. אמברגו. רוצים סרטון ניתוח עלילה מפוצץ בספוילרים? כתבו לנו בתגובות. טוב, אז בואו נחזור להלל את החלקים הטובים שיש במשחק, אלו שיש בשפע. בדומה לגד אוף וור וסיקוולים אחרים, מי שלא שיחק במשחק הראשון ייהנה מאוד מהגיימפליי שלו, עיצוב העולם, משימות עם אויבים רבים, מגוונים ומאתגרים. אבל תחסר להם מאוד ההבנה של אירועי המשחק הקודם, והכי חשוב, מערכת היחסים המאוד מיוחדת ועדינה בין ג'ול לאלי, גיבורי המשחק הראשון. המשחק מעדכן בצורה כזו או אחרת את מי שמשחק דרך פלשבקים או דיאלוגים לגבי דברים שקרו בעבר, אבל זה עדיין לא יתקרב לרגשות שיעברו על מי שחווה את המשחק הראשון. מהבחינה הזו, אפילו God of War, בו הכרת העברו של קרייטוס, הביאה רגעים דרמטיים ברמת ההזלת דמעה, ועדיין זה מתגמד ביחס לחשיבות של הכרת עלילת The Last of Us הראשון. אז לאלו מכם שלא שיחקו בראשון ורוצים מאוד לשחק בשני, לכו תעשו את זה עכשיו, ברגע זה תעזבו הכל, מה שאתם לא עושים, מרתון, לכו מרתון שכונה, מגעיל כזה, על הרמה הכי קלה, סתם, לכו תסיימו אותו, הוא לא ארוך, לכו תקתקו אותו, רק בשביל העלילה, כי היא החלק הכי טוב במשחק הראשון, ומה שהכרחי להבנת המשחק השני. אז לפני שנתחיל, קצת רקע. The Last of Us 2 מתרחש כ4 שנים אחרי אירועי המשחק הראשון, ומתפרס בעיקר בשתי מקומות. ג'קסון, ויומינג, איפה שטומי, אחיו של ג'ול, מתגורר, היכן שביקרנו במשחק הראשון למי שזוכר, אבל הרוב המוחלט של המשחק מתרחש בסיאטל. העיר סיאטל, או מה שנשאר ממנה, מחולקת בין שתי קבוצות שנלחמות על משאבים וטריטוריה. הראשונה הם ה-WLF, או בכינוי שלהם, וולפס. במקור הם היו כנופיית גרילה של החמה בצבא ששלט בעיר עד שהצליחו להשתלט עליה בעצמם. הם מחזיקים בחלקים רבים של העיר, יש להם חומות, נשקים, כלבי תקיפה, כלי רכב וכמות עצומה של בני אדם. הם מאוד מאורגנים ויעילים. חברי הקבוצה השנייה, שמכונים סקאר, בגלל הצלקות שיש להם על הפנים, הם יותר כמו כת אלימה שסוגדת לדמות אלילה ונמנעים משימוש באמצעי העבר. הם חיים בפשטות, הם יותר קשים לאיתור, ויעדיפו נשקים קרים או נשקים שקטים כמו חץ וקשת. לצד כל אלו יש כמובן את האינפקטד, הנגועים, שגם מחולקים לכמה סוגים שכבר הכרנו מהמשחק הקודם, פלוס סוגים חדשים של אויבים שלא ראינו קודם. אחד מהם הוא השמבלר, הבחורצ'יק הזה. טוב, נראה לי שאפשר באופן רשמי להתחיל, לא? לא? למה? מה שכחתי? נכון. חברים, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לתת לו לייק. אם אתם חדשים בערוץ ואוהבים את התוכן שלנו, אתם כמובן יותר ממוזמנים להירשם, ותפעילו את הפעמון כדי להיות מעודכנים לגבי כל סרטון שיעלה בעתיד. זה אפשר? יופי. פתיח ונתחיל. גיימפליי. מדהים. השליטה, שהייתה מעט לא נוחה לפעמים במשחק הראשון, נשארה פחות או יותר אותה שליטה מבחינת מקשים, אבל יכולת התנועה, ההתחמקות, ספרינט למחסה, קרפטינג, הכל מאוד נוח, והמעבר ביניהם נקי וחלק. וזה חשוב, כי המון פעמים תצטרכו לשנות אסטרטגיה מעכשיו לעכשיו, כי גילו אתכם או גופה, ועכשיו אתם צריכים להתאים את עצמכם לסגנון לחימה אחר לגמרי. מכניקת הקרב גם היא השתפרה פלאים, החלפת נשקים, ירי, התקפות עם מצ'טה, הכל חלק ונעים. המון פעמים יהיה לכם קושי להבחין אם אתם משחקים או שנכנסתם לקאטסין, מרוב שהגרפיקה מרשימה ומפורטת. אבל מה שאפילו יותר מרשים הוא עיצוב העולם והשלבים. וואו. יש לכם כל כך הרבה יותר אפשרויות מבעבר. אתם יכולים לזחול, לנפץ שמשות של בתים ורכבים, טיפוס והתנדנדות מחבלים, מה שמעלה ניחוח אנצ'ארטדי כמובן. למה זה חשוב? בגלל חקר המפה. חקר המפה הוא לא רק לחפש מקומות סודיים במפה מוגבלת לכל שלב, שבנוי כמו מסדרון בדומה למשחק הראשון. על המשחק הזה הייתי אומר שהוא חצי או רבע עולם פתוח, כי הוא כן לינארי מבחינת שלבים, אבל יש חלקים נסתרים במשחק עם מלא בניינים נטושים, או נטושים למראית עין לפחות.
המקומות האלו יעניקו לכם המון ציוד, גם לקרפטינג, אבל בעיקר בשביל ברגים לשדרוג הנשק, כמו במשחק הראשון. רק כמובן שגם את המכניקה הזו שיפרו, ויש מגוון רחב יותר של נשקים והתאמות מעולות. כמו כן, ניתן למצוא גלולות, בעזרתן תצליחו לפתח את עץ הכישורים של הדמות שלכם. תוספת נהדרת למשחק הן הכספות הפזורות ברחבי המפה שמלאות בציוד וחומרי גלם. זאת בהנחה ותצליחו למצוא את הקוד שחבוי בקרבת מקום. לעץ הכישורים יש לא מעט ענפים שתוכלו לפתוח אם תמצאו את המדריכים הנכונים שפזורים ברחבי המשחק, אז חשוב לשים לב טוב למה שיש מסביב לפני שממשיכים מהעלילה. כי אל רוב המקומות שבהם הייתם לא תוכלו לחזור יותר. ואין דבר יותר מבאס מלחקור מקום ובאמצע להגיע בטעות לקאטסין. למזלנו, יש דרך להבחין מתי אנחנו עוברים לקאטסינס או לחדר ממנו לא נוכל לחזור אחורה, והיא כשהמשחק מאלץ אתכם ללחוץ לחיצה ארוכה על משולש כדי לפתוח דלתות ומעברים אחרים. אם לא סיימתם לחקור את המקום בו אתם נמצאים, תחזרו לחקור ושובו לשם כשתסיימו. מה עוד אפשר להגיד עליו? הוא ריאליסטי בטירוף, שזה קצת מוזר לומר על משחק אפוקליפס הזומבים, אבל כשתראו חלקים של גופה שהתפוצצה ממוקש, או תורידו למישהו את הראש עם שטגן, תוכלו לראות חלקיקי דם ניתזים. מנוע המשחק יורד לרמת פירוט בצורה שלא זכורה לי מאף משחק אחר. מה שכן, לפעמים המשחק יכול להגיע לרמות אלימות כל כך קשות ומזעזעות, שתצטרכו לקחת הפסקת נשימה לרגע מרוב אי נוחות. אהבתי גם שזמני הטעינה אחרי שמתים יחסית מהירים, וזה חשוב כי אתם הולכים למות די הרבה. עוד פיצ'ר נחמד הוא אפשרות לריפליי בקטעים הסינמטיים במידה ופספסתם כמה שניות מהסצנה, או מישהו יפריע לכם תוך כדי צפייה. לחצו על הריפליי וצפו בסצנה מההתחלה. מכירים את זה שאתם במשימת התגנבות שבה מגלים אתכם על ההתחלה ואתם מנסים ככה להיאבק עד שמגיעה ההבנה שעדיף פשוט למות ולהתחיל שוב? אבל מצד שני, לא בא לכם להתחיל את המשימה שוב מההתחלה, נכון? בתפריט תוכלו לעשות ריסטארט לצ'ק פוינט האחרון, שאת התדירות שלו תוכלו גם לקבוע בעצמכם, או ריסטארט לתחילת כל ההתרחשות. אווירת המשחק בנויה היטב. התאורה ועיצוב הפסקול בעיקר תורמים לזה. הרעשים של הנגועים שמאפשרים לכם להבחין בין קליקר לסטוקר, הצעדים שלכם כשאתם הולכים מהר או לאט, ציפורים שתשמעו ברקע, נחל שנמצא לידכם, מנגינה מסתורית שתיכנסו לבניין, הכל יושב בול. ועוד לא דיברנו על הפסקול, וואו, אימאלה. לגיטרה ולשירים שאותם לנגן לא מעט במהלך המשחק מתווסף עוד משקל רגשי כבד עם הזמן, ממש עד סוף המשחק, בצורה שפשוט עיררה אותי. זה כל מה שאני יכול להגיד לכם מבלי לספיילר. ואם טעיתם, האם אתם סתם יכולים לשבת ולנגן בגיטרה? אז התשובה היא כן, בחלק מהמשחק. השימוש שנוטי דוג עשו לטאצ'פד של השלט מרשים מאוד, ברמה שהוא מאפשר לכם לפרוט גם על מיתרים בודדים. מי שיודע אקורדים על גיטרה יכול מאוד ליהנות מהחלק הזה. ומילה בכל זאת על העלילה או על המסר שמאחוריה. הטענה העיקרית של המשחק היא שבני אדם ימשיכו להיות אלימים כמו בימים אלו, וכמובן הרבה יותר בעולם פוסט-אפוקליפטי, שתמיד נחלק את עצמנו לאנחנו והם, בלי לנסות לחשוב או להכיר את הצד השני, כי ככה נולדנו לשרוד. ולמרות זאת, המשחק נוטה להבדיל בין אלימות לשם מטרה לבין נקמה, שהיא המוטיב העיקרי של המשחק ומוצגת ככזו שלא משתלמת בגלל המחיר הכבד שלה. וגם כי בסוף היא תמשיך לייצר מעגלי דמים נוספים. והדרך המאוד מקורית שבה נוטי דוג בחרו לספר לנו את הסיפור מעולה וממש מצליחה להעביר את התחושות האלה. זהו, זה כל מה שאני יכול להגיד לכם על העלילה. לפחות בסרטון הנוכחי. לקח לי 30 שעות בדיוק לסיים את המשחק, ואני מאמין שפספסתי כמה אזורים שאותם מחקור יותר לעומק עם ניו גיים פלוס. יש בתפריט הראשי גם אפשרות לבחור ולשחק שלב נורא ספציפי, או התקלות נורא ספציפית שהייתה לכם במהלך המשחק. בשורה התחתונה, האם כדאי לשחק ב-The Last of Us 2? ברור! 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 ויפה שעה אחת קודם. אלא אם לא שיחקתם בראשון ואז יפות כמה עשרות שעות קודם. בקיצור, The Last of Us 2 הוא יצירת מופת שפשוט אסור לכם לפספס. זו הייתה הסקירה ל-The Last of Us 2. אל תשכחו לתת לייק, להכות את הסאב, לפוצץ את הפעמון! אנחנו נתראה במשחק הבא.